היי לכולם, בוקר טוב. היום הולך להיות סרטון סופר מרגש, סרטון ממש קצרצר, שאני פשוט מודיעה לכם הודעה כל כך מרגשת, שאני כל כך מתרגשת ונרגשת לדבר על זה ולספר את זה. זה כאילו ממש הייתי בהיריון עד היום, והיום אני הולדת את זה החוצה, ואפשר לספר לכולם. אז זה ממש ההרגשה שלי כרגע. קמתי היום בבוקר, היום יום שישי, אני לא יודעת מתי אתם צופים בזה, אתם אמורים לצפות בזה היום, וממש בעוד יומיים ביום ראשון הולך לצאת משהו שאני באמת עובדת עליו במשך שנה שלמה, וזה ממש ממש מרגש אותי, כי קרו המון דברים בשנה הזאת שהייתי ככה מלוותר ולהגיד די, בוא נפסיק. ולא עשיתי את זה, כי היה לי כל כך חשוב שזה כן יצא, כי אני באמת מאמינה במוצר הזה. אני הולכת להוציא מוצר, אני לא אגלה לכם איזה, אני מקווה שאני אחזיק את עצמי בשישי שבת ואני לא אעלה איזה סטורי בטעות או איזה משהו, למרות שזה יכול לקרות, אז תעקבו באינסטגרם שלי, אני ממש רשום פה. וזהו, אז זו הודעה שככה ממש רציתי לספר לכם, שביום ראשון הולך לצאת המוצר שלי, שזה מוצר שאני מאוד אוהבת, ואני זהו, ואני עוד לפני שחשבתי להוציא את המוצר הזה, הייתי משתמשת בו, אבל לא בו. אוקיי, זהו, אני לא יכולה לחשוף יותר. התחלתי לספר שאני כל כך מתרגשת להוציא את המוצר הזה, ואני אגיד לכם גם למה. אני עובדת עליו כבר יותר משנה. לא, לא יותר משנה, אני עובדת עליו, אני חושבת בראש השנה זה יהיה בדיוק שנה, כי המוצר הזה מאוד נמרח ומאוד היה איתו, לא תקלות, אבל כאילו זה לקח לי זמן, וזה לקח לי זמן להיות שלמה איתו ולהחליט ולהגיד זה אני רוצה וזה אני רוצה להוציא לעוקבות שלי, לקהל שלי. וזה דווקא בחרתי בו, כי אני חושבת שהוא מתאים לקהל שלי, והוא מתאים למשהו שאני באמת מאמינה בו. כאילו להוציא עוד מייקאפ או עוד מסקרה, זה לא הכיוון, זה לא הכיוון שלי, וזה לא זה. אז זהו. בקיצור, בשנה הזאת הייתה גם קורונה, ולהוציא מוצר בקורונה זה דבר שהוא לא קל בכלל, כאילו רק מי שמהתעשייה אולי יבין אותי. ואז כאילו ממש באתי כבר להוציא אותו, ואז התחילה המלחמה, לא מלחמה, היה כאילו את כמו שומר החומות נראה לי קראו לזה, אבל היה כאילו את הטילים, ואז זה גם נעצר, והכל נעצר, והייתי צריכה לעשות יום צילומים, ולא היה יום צילומים, כי אי אפשר היה לעשות יום צילומים, כי לא היה ממד, ובקיצור כל מיני מקרים כאלה, ואז גם עזבתי את הסוכנות שהייתי בה, אז זה גם כאילו קצת נעצר, ובסוף, כנגד כל הסיכויים, זה יצא, ואני כל כך מתרגשת שבסוף אלוהים החליט שזה כן צריך לצאת. וזהו, אז ביום ראשון זה כבר יהיה ממש אצלכם, אני באמת חושבת שאני לא אצליח להחזיק את עצמי, אז יכול להיות שאני כבר יעלה איזה רמז בשישי שבת, אז באמת תעקבו עוד הפעם אחריי באינסטגרם ותראו את הסטורים והכל. וזהו! יואו, אני מתרגשת, אני לא יודעת עוד מה להגיד, אני אימאלה ואבאלה. וזהו, מה שנשאר לי להגיד זה תודה, תודה לכם. תודה דבר ראשון לאלוהים, ולזה שהוא באמת החליט שזה בסוף, אם זה שלי, אז זה שלי, וזה בסוף שלי. ותודה להורים שלי שתמיד תומכים בי בכל צעד שלי, ואם הם לא היו פה זה לא היה קורה. ואם אתם לא הייתם פה, הצופות שלי, העוקבות שלי, העוקבים שלי, זה לא היה קורה. וזהו, אני באמת באמת אוהבת אתכם, ורוצה להגיד לכם תודה שאתם פה איתי בכל חלק, אם הוא פחות או אם הוא יותר מרגש בחיים שלי. וזהו. כל מה שנשאר לי עכשיו זה לקחת נשימה עמוקה, ובשם השם נעשה ונצליח. זהו. אז שיהיה לכם שבת שלום. אני אוהבת אתכם המון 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 המון. אל תשכחו לעקוב באינסטגרם, כי כמובן המוצר יצא באינסטגרם. אולי אני בטוח אעשה סרטון, אבל בהמשך. וזהו, זה היה כל הסרטון. אני מקווה שאתם מתרגשים כמוני. ואם לא, אז אפילו קצת. וזהו. אז תישארו מעודכנים ביוטיוב, כי הולך לעלות גם ולוג סופר מעניין ממרוקו. אתם זוכרים שטסתי למרוקו. ואתם מבקשים שאני יעלה כבר את הוולוג הזה. אני כבר בזמן עריכות. הוא אותו יעלה,
וזהו, אז שיהיה לכם שבת שלום ושבת מהממת, אני אוהבת אתכם. ביי.